מדי שנה העולם משתמש ב-35 מיליארד חביות של נפט. זוהי תלות בקנה מידה עצום בדלקים מאובנים המזהמת את כדור הארץ, והיא לא תימשך לעד. מדענים מעריכים שעד כה צרכנו כ-40% מהנפט בעולם. לפי הערכות עדכניות, בקצב הזה הנפט והדלק ייגמרו תוך כ-50 שנה, והפחם, תוך כ-100 שנה. מהצד החיובי, יש לנו שפע של שמש, מים ורוח. שהם מקורות אנרגיה מתחדשים שאינם נתכלים במשך הזמן. מה אם נוכל להחליף את התלות שלנו בדלקים מאובנים בקיום המבוסס רק על מקורות מתחדשים? חקרנו את השאלה הזו במשך עשרות שנים, ועדיין, אנרגיה מתחדשת מספקת רק 13% מהצרכים שלנו. זאת מכיוון שכדי להגיע ל-100%, אנחנו זקוקים לאנרגיה מתחדשת נגישה ולא יקרה. זה מהווה אתגר עצום עבורנו. אפילו אם נתעלם מהפוליטיקה ונתמקד במדע ובהנדסה. אנחנו יכולים להבין טוב יותר את הבעיה אם נבין איך אנחנו משתמשים באנרגיה. שימוש גלובלי באנרגיה הוא מערכת מגוונת ומורכבת, והאלמנטים השונים דורשים פתרונות משלהם. אבל בינתיים נתמקד בשניים הכי מוכרים מחיי היומיום שלנו: חשמל ודלקים נוזליים. חשמל נותן כוח לכבשנים עצומים, מעליות, מחשבים ולכל הדברים בבתים פרטיים, בבתי עסק ובתהליכי ייצור. בנוסף לכך, לדלקים נוזליים יש תפקיד חיוני בכמעט כל הצורות של התחבורה. בואו נשקול את החלק החשמלי קודם. החדשות הטובות הן שהטכנולוגיה כבר מספיק מתקדמת כדי ללכוד את כל האנרגיה הזו מאנרגיה מתחדשת, ויש לנו שפע של הספקה. השמש מקרינה ללא הפסקה כ-173 קוודריליון ואט של אנרגיה סולארית על כדור הארץ. שזה כמעט פי עשרת אלפים מהצרכים הנוכחיים שלנו, משוער שידרש שטח שמשתרע על פני כמה אלפי קילומטרים כדי לספק חשמל לכל האנושות ברמת השימוש הנוכחית שלנו. אז למה אנחנו לא בונים את זה? בגלל שיש מכשולים אחרים בדרך, כמו יעילות והעברת אנרגיה. כדי למקסם את היעילות, מתקנים סולאריים חייבים להיות ממוקמים באזורים עם הרבה שמש כל השנה, כמו מדבריות. אבל אלה מרוחקים מאזורים המאוכלסים בצפיפות, שבהם האנרגיה בדרישה גבוהה. יש צורות אחרות של אנרגיה מתחדשת שבהן אנחנו יכולים להשתמש, כמו אנרגיה הידרואלקטרית, גיאותרמית וביו אבל גם להם יש מגבלות המבוססות על זמינות ומיקום. בעיקרון, רשת אנרגיה חשמלית שמחוברת עם קווי מתח שמרשתים את העולם כולו, תאפשר לנו להעביר חשמל מהמקום שבו הוא מיוצר למקום שבו הוא נדרש. אבל בניית מערכת בקנה מידה כה גדול דורשת מחיר אסטרונומי. נוכל להפחית את העלויות על ידי פיתוח טכנולוגיות מתקדמות כדי ללכוד אנרגיה יותר ביעילות. התשתית להעברת אנרגיה גם תצטרך להשתנות בצורה דרסטית. קווי מתח כיום מאבדים בערך 6% 8% מהאנרגיה שהם נושאים, מכיוון שהחומרים שמהם עשויים החוטים מאבדים אנרגיה דרך התנגדות. קווי מתח ארוכים יותר משמעותם עיבוד אנרגיה רב יותר. מוליכי על יכולים להיות פתרון אחד. חומרים אלו מעבירים חשמל בלי לאבד אנרגיה. למרבה הצער, הם עובדים רק אם הם מקוררים לטמפרטורות מאוד נמוכות, מה שדורש אנרגיה ומאבד את המטרה. כדי להפיק תועלת מהטכנולוגיה הזו, נצטרך לגלות חומרים מוליכי על חדשים, שפועלים בטמפרטורת החדר. ומה עם כל הדלקים הנוזליים החשובים מבוססי הנפט? האתגר המדעי הוא לאגור אנרגיה מתחדשת בצורה ניידת ובקלות. לאחרונה נעשינו טובים יותר בייצור סוללות ליתיום, שהן קלות משקל ויש להן דחיסות אנרגיה גבוהה יותר. אבל אפילו הטובות שבהן אוגרות רק כ-2.5 מגג'ול לקילוגרם. זה בערך פי 20 פחות מהאנרגיה בקילו אחד של דלק. כדי להיות באמת תחרותיים, סוללות רכב יצטרכו לאגור הרבה יותר אנרגיה מבלי להקפיץ את המחיר. האתגרים רק גדלים בכלים גדולים יותר, כמו אוניות ומטוסים. כדי לספק כוח עבור טיסה לאורך האוקיינוס האטלנטי במטוס סילון, נצטרך סוללה ששוקלת בערך אלף טון. גם זה דורש טכנולוגיה מתקדמת של חומרים חדשים, ‫דחיסות אנרגיה גבוהה יותר ואיחסון טוב יותר. פתרון מבטיח אחד יהיה למצוא דרכים יעילות יותר להמיר כוח סולארי לאנרגיה כימית. זה כבר מתרחש במעבדות. אבל היעילות עדיין נמוכה מדי כדי לאפשר לה לצאת לשוק. כדי למצוא פתרונות חדשניים, נצטרך הרבה יצירתיות, חדשנות ותמריצים חזקים. המעבר לשימוש באנרגיה מתחדשת בלבד היא בעיה מורכבת, שכוללת טכנולוגיה, כלכלה ופוליטיקה. קדימויות על איך להתמודד עם האתגר הזה תלויות בהנחות הספציפיות שאנחנו צריכים לעשות כדי לנסות לפתור כאלו בעיות מורכבות. אבל יש מספיק סיבות להיות אופטימיים שנוכל להגיע לשם. מוחות מדעיים מסביב לעולם חוקרים את הבעיות האלו ומצליחים להגיע לפריצות דרך כל הזמן. והרבה ממשלות ועסקים משקיעים בטכנולוגיות שרותמות את האנרגיה סביבנו. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.